טוב, אני מקריאה. ג'יימי היקר, לאחר תקופה ארוכה של ניהול הקהילה הייחודית של נחשון, אני בטוחה שאתה שמח להמשיך הלאה מבחינה מקצועית ואישית. אתה השארת חותם על הקהילה, וכמו שאני רואה את זה, בקדנציה שלך הוא שם דגש רציני גם על תחום הגיל השלישי והפנסיונרים של נחשון. ובנימה אישית אני רוצה להודות לך שנתת בי אמון ושמת בידיים שלי את הניהול של כל הנושא של גיל הזהב ונחשון, שזה תחום חדש ומרתק. ועם כל הרצון שלנו לצמיחה דמוגרפית, אנחנו עדיין, יש איזושהי כיפה שנמצאת בראש הפירמידה שלנו, שזה הוותיקים שהקימו את נחשון, ואתה נתת לזה הרבה משמעות, וזה מאוד חשוב. זהו, זה המון הצלחה בהמשך, ותודה.